סרטון מאירוע השרפה בדרך בר יהודה בחיפה. כוחות כיבוי מכל המחוז עובדים פה כבר מספר שעות. מתחם אנגר שנשרף. סרטון באהבה ויוסי הקריש מאנשי הדממה. סרטון מאירוע השרפה בדרך בר יהודה בחיפה. כוחות כיבוי מכל המחוז עובדים פה כבר מספר שעות. מתחם אנגר שנשרף. סרטון באהבה ויוסי הקריש מאנשי הדממה. סרטון מאירוע השרפה בדרך בר יהודה בחיפה. כוחות כיבוי מכל המחוז עובדים פה כבר מספר שעות. מתחם אנגר שנשרף. סרטון באהבה ויוסי הקריש מאנשי הדממה.